שמות חג הפסח, כתבה ריקי זקן. חג האביב, פריחה ולבלוב. ניצנים בארץ נראו, נראה שכולם התעוררו. קרן שמש באה, נחה על כל עץ, כל זמיר נשמע בארץ. ארץ בה צועד, חופשי ומאושר, בין חורים לכל דבר. חג הפסח, חג החירות, אולנו ממצרים יצאנו. נמלטנו, לא הספיק לטבוח הבצק שהכנו. חג המצות, עשינו לנו. בצאתנו, מכת הבכורות, פסחה מעלינו. נשתה ארבע כוסות, נשיר שיר הלל, שאנו חופשיים בארץ ישראל. חג הפסח, חג המצות, חג האביב, חג חירותי.